שייך לכל העולם הזה של הטיפוח והיופי. אחד מטיפולי הטיפוח החשובים והמוצלחים הוא טיפול הפילינג, שכמובן עונת החורף היא הזמן בשנה לעבור אותם. על פילינג מיוחד לחורף ועל כל מה שחשוב שנדע בנושא, נשמע עכשיו משולי רודריגה יקרה. חג שמח, שולי. חג שמח ומאושר. מה שלומך, יקירתי? שנה של התחדשות, אנחנו מחכים כל שנה לתחילת החורף. החורף מוגבל אמנם לארבעה חודשים, שאני קוראת לזה תמיד חורף קל, כי יש לנו הרבה שעות של שמש, אבל הלקוחה או האישה בבית יודעת שהיא חייבת, וזה הזמן הנכון, לעשות תיקון, שינוי, תיקון נזקי קיץ, כל הנזקים שהיא אספה לה במהלך הקיץ, כדי שזה שמש בעיקר, חשיפה לא מבוקרת, טיפול שהוא לפעמים מנוע מלהיות טיפול קוסמטי, בגלל החשיפה לשמש, יש לנו את הפתרון, והפתרון הוא קילוף האור, ברמה כזו או אחרת. וכשאני מתכוונת לרמה כזו או אחרת, אני מתכוונת לזה שפילינג בעצם הוא לא רק לקלף את האור. ישנם כמה סוגים של פילינגים. ישנו פילינג שהוא בעצם עושה אקספוליאציה, עושה הנשלה של האור מתים, שזה פילינג שיום יום היא עושה אותו בבית, על ידי פילינגים שהם קצת אברסיביים, מסירים. שזה בעצם טיפול שאפשר לעשות אותו בבית. בבית, הם מסירים שכבת אור מתה, שכבה קרטינית. בעצם אורחת חומר שגורם לאור להתקלף? היא מעשה אותו מעט עם מים או עם סרום יהודי במצבים שזה אור יבש. מעשה אותו, מסירה תאים קרטינים, תאי אור יבשים, כדי שאותם תכשירים שלאחר מכן היא מניחה לאור הפנים, החדירה תהיה הרבה יותר טובה, ובהתאם לזה גם ההשפעה. הפילינגים האחרים, שהם פילינגים קצת יותר מקצועיים, שהם לקוסמטיקאיות, עדיין בינוניים, ברמה בינונית, מכיוון שאת הפילינגים העמוקים אנחנו מיידים יותר לרופאים. נכון. אבל ישנם פילינגים ברמה בינונית שהחדירות שלהם יותר חדירות עד לחלק העליון של האפידרמי, של שכבת האור האמצעית, וזה אכן המטופלת הולכת, נכנסת לקליניקה של קוסמטיקאית שעברה הכשרה איך לטפל בחומרים, והיא עובדת איתם, והיא יוצאת עם אור מחודש, יושבת כמה ימים בבית, קצת עם חוסר נוחות, מכיוון שהאור מתקלף, האור נעשה קצת אדמדם, מתקלף, נכון, אבל אחר מכן היא בעצם משפרת את נראות האור, האור נמתח, קמטים מושטחים, קטמים מובהרים. ואז זה באמת יוצר את המראה הרענן הזה, החדש. הרענן הצעיר, והיא מסירה שאני מהגיל שלה, ולא לפחד מפילינגים. אז אפרופו גיל, את הגורו של הקוסמטיקה, לאיזה גיל זה מתאים? כי אני תמיד תוהה. נכון. מתי להתחיל? נכון, בוודאי שלא בגיל 12, כמו שראיתי לפעמים תוכניות לגיל ה-12. לא, לא. הן צריכות מאוד ליהנות מהילדות ומההתבגרות שלהן. פילינגים אני בדרך כלל ממיצה משנות ה-20 המאוחרות, כשבעצם אז מתחילה ההשתנות וההתבגרות האפידרמלית ההורית שלנו. הבאתי פה כמה סוגים של פילינגים, ואני חילקתי אותם בעצם לשני מוקדים שהם מאוד מקצועיים. פילינג אחד שהוא טיפול בית, שנקרא קורקומין, על בסיס של קורקומה לונגה, על בסיס של קורקום. קורקור ידוע כנוגד חמצון, אנטי אוקסידנט מאוד חזק. ואז מה, בעצם מורחים את זה על הפנים? מורחים את זה על כל הפנים. מתחילים במרווח תרפויטי, שזה יום כן, יום לא איות. ובנוסף לאותו קורקומה לונגה, לאותו מיצוי של קורקום, שידוע שהוא אנטי בקטריאלי, אנטיספטי, ממצק את האור, מקלף את האור. וזה משהו שהוא ביתי. ביתי. מה לגבי דברים ש... יש בפנים נגזרות של ויטמין A, שבקוסמטיקה הוא נקרא רטינול פלמיטט, שהוא בעצם תורם להצערה של האור, והוא מוכח קלינית כאפקט של הצערה, משטח קמטים, וברור שהחורף זה הזמן הכי טוב לעבוד עם נגזרות של אותו ויטמין A. אז כמה זמן זה מצריך אחרי זה להישאר בבית, נניח? עכשיו, הפילינג הזה הוא פילינג שאת עובדת איתו במרווחים תרפויטיים, כלומר יום כן, יום לא. כששמים את זה יום-יום, ישנו קילוף נראה, אפשר לצאת עם זה בהחלט, כששמים עליו איזשהו תכשיר. ולכמה זמן לוקח הטיפול? הטיפול הוא בעצם לאורך כל החיים, מכיוון שההתבגרות שלנו ממשיכה באופן קבוע, שבחורף המינון הוא גבוה יותר. זאת אומרת, זה תחליף לקרם לחות, היית אומרת? לא, זה תכשיר שהוא מקלף. קרם לחות הוא בדרך כלל על בסיס של מים. התכשירים האלה הם יותר על בסיס של חומרים שמקלפים, כי ויטמין A הוא מוגדר כוויטמין שמקלף, הוא לשעות הערב. כבר לסיים, יקירתי. שני הפילינגים האלה, כן, אני אשתדל מהר בזהירות, מכיוון שאני יכולה לדבר על פילינגים. אחד מה
האמונות שלי. אנציקלופדיה זה אנציקלופדיה. תודה רבה. אני 40 שנה משתמשת בפילינגים, אז זאת ההוכחה. אני תמיד מדגישה לא לפחד מפילינגים. שני הפילינגים האלה הם פילינגים קצת ברמה יותר עמוקה מאשר הפילינגים הבינוניים. הם פילינגים שהם יותר פרופשנל, לקוסמטיקאיות. זה לא לשימוש ביתי. לא לשימוש ביתי, למעט הפילינג הזה, שהפילינג הזה הוא בעצם על בסיס גם של כורכום, במיצוי של כורכום, מיצוי נוזלי של כורכום, בשונה מהפילינג הזה, החדירות היא יותר גבוהה. אני מאוד ממליצה על הפילינג הזה ללקוחה בבית, לרכוש אותו מהקוסמטיקאית שלה, לטפטף לתוך קרם ההזנה של הטיפה אחת ולא יותר, לשים אותו כל ערב, כל ערב, הוא על בסיס של חומצות, אלפא גליקוליק, בטא גליקוליק, בריכוזים מאושרים על ידי משרד הבריאות, מבהיר את האור, מבהיר קמטים שנוצרים או נוצרו כתוצאה מכתמי שמש, או מכל סיבה זו או אחרת, כי לכתמים יש הרבה מאוד סיבות והרבה מאוד צורות של נראות. מאוד ממליצה, ושוב אני מדגישה... תראי, אני חושבת באמת, יקירתי, שהשורה התחתונה היא לא לפחד מפילינג. לא לפחד מפילינג. זה משהו שאני מודה שאני פחדתי. לא, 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 ממש לא. ואני סליחה, אני כבר מוכנה לנסות. העצה של הזהב לסיום. העצה של הזהב הכי חשובה בפילינגים, למעט מזה שלא לפחד מהם, להשתמש בפילינגים בעיקר בתקופת החורף. להימנע מחשיפת יתר לשמש. כמובן. כדי שלא יהיו נזקים. ואני לא יכולה להיפרד ממך מבלי להחמיא לך על הנעליים המדהימות שלך. תודה רבה. תודה רבה, יקירתי. פטיש נעליים, פטיש פילינגים, אכן לעשות את זה ולראות יפה. כן, אנחנו נשים של פטיש ואסתטיקה. בהחלט. תודה רבה לך, יקירתי. חג שמח. תודה.